אז אנחנו רוצים לספר לכם קצת על עצמנו. אנחנו שמואלי ומירב שפירא, אנחנו גרים ביצהר, עוסקים במשך קרוב ל-15 שנה בליווי זוגות, בפרויקט שנקרא חברותא בקפה, ואחר כך, ברוך השם, בליווי זוגות באופן פרטני. ומה שאנחנו רואים במהלך השנים האלה, בעיקר דרך עצמנו, זה כמה החיים מלאי דרישות ומלאי משימות, שהרבה פעמים לא מאפשרים לנו להיפגש בנחת, מפגש עמוק ופנימי, ולא רק מפגש של חלוקת מטלות. ואנחנו רואים שגם כשאנחנו מזמנים זוגות ועוזרים להם לקבע את הזמן, הרבה פעמים לא יודעים מה לעשות איתו. הנה התיישבנו, הנה הכנו את הכוסת קפה או תה שלנו. ומה קורה עכשיו? איך הזמן הזה מתמלא? אוטומטית הוא מתמלא ב... בשוטף. הבנק, הילדים, הבית, הצרכים, ההורים, כל מיני דברים שאנחנו מחויבים אליהם. ואז אנחנו רואים שיחה כזאת, וכמה זה מילא לנו את הבטריה. לא בטוח שזה בכלל נגע בבטריה, זה פשוט צילה כמה דברים שמקשים עלינו, אבל כמה זה הטעין אותנו ממש, המפגש. לנו זה ממש מטען, המפגש בינינו הוא... נותן לנו כוח, חיוניות, אנחנו אחרים. אנחנו אחרים אחד עם השני, אנחנו אחרים לעצמנו, ואנחנו אחרים לילדים. הרבה פעמים כשאנחנו פוגשים זוגות, ושוב, הכל גם קשור למה שאנחנו פוגשים על עצמנו, אנחנו מרגישים כמה עוד יכול להיות טוב, כמה עוד יכול להיות קרוב, כמה עוד יכול להיות שמח, מלא. זו תחושה נורא חזקה. כאילו שאתה מרגיש שהפוטנציאל של הזוג הוא פי אלף. יש תקיעויות וצריך לשחרר אותן. וכשאתה משחרר, פתאום, וואו, איזה אנרגיה של קשר מתגלה שם אפילו במקרים שכבר ממש לא ראו את זה הרבה זמן. מחסומים. המחסומים הקשו על לראות את זה, ופתאום כשזה משתחרר, זה מלבב. כן, ואני חושבת שאחד מהניסיונות שלנו לפחות לעזור לזוגות לייצר זמן כזה, באמת קשור להבנה שלנו, של לימוד, מונגש, של בדרך כלל מדרש, משהו שמזמין את השותף השלישי אלינו לקשר, יוצר איזושהי הזמנה להעמקה. במפגשים בימי שלישי שאנחנו מזמינים אתכם לחבור אלינו אליהם, בעצם אנחנו בונים כל מפגש באופן שהוא קשור לנושא מסוים, עובר דרך תרגיל פתיח ראשוני, איזשהו לימוד שאנחנו מנחים אותו. זה לא לימוד שדורש שום ידע קודם, לא דורש דווקא שאנחנו נהיה כאלה שלמדנו בחיים קודם, אלא הזמנה. הזמנה להתרומם, להשראה. ואחר כך אנחנו עוברים לחלק זוגי, שבעצם מזמין אתכם לשיח יותר מעמיק, יותר פוגש. לפעמים אפילו מחכך, אבל במובן של להפגיש את עצמנו, את העולמות שלנו. ובסוף אנחנו גם נותנים לכם איזשהו תרגיל לשיעורי בית, במובן של עוד איזו נקודה, שתזמינו את עצמכם לפגוש את אותו נושא שדיברנו עליו במפגש. אנחנו מרגישים שזה כאילו מתאים את הזוגיות באיזשהו העמקה. משהו שמעמיק בינינו את הקשר. ואחרי שעיינו באיזשהו חומר לימודי, אז המפגש בינינו על החיים שלנו, זה מה שאנחנו עושים. אנחנו מציעים מתוך הלימוד איזשהו נקודה לחיים. החיים הזוגיים ממש, עם כל ההתמודדויות, אנחנו... מזקקים מזה איזשהו כלי, איזשהו כיוון ללכת איתו, שיוצר יכולת שיח יותר מפותחת, שיוצר איזשהו הבנה אחד את השני יותר טוב. ואז רק אנחנו יוצאים מפגש כזה, ולא מפגש שיש בו רק הבית, הילדים, המחשב, הבנק, כל מיני צרכים שאנחנו צריכים לטפל בהם, אנחנו יוצאים עם יותר כוח. ובטח ובטח בחופש גדול, אנחנו צריכים יותר כוח, אנחנו צריכים למלא את הבית ביותר אור. אנחנו מזמינים אתכם לחבור אלינו. בכוונה מסגרת הזמן היא כזאת שהיא מאפשרת, גם אם אתם בכנרת, וגם אם אתם בצימר, וגם אם אתם הילדים בחופשה, וגם אם אתם בשגרה של הבית, לקחת לכם את המרחב הזה של השעה, להיפגש בשקט שמזמין התענות. 9 עד 10, ימי שלישי, לאורך כל החופש הגדול, ממש ממש מחכים לכם.